חווים במשך החיים שלנו, כל אחד במקומו הוא, חווים קשיים, מאמורות, עליות וירידות. אין אחד שיכול להגיד לך שכל הזמן הכל מסודר לו. תמיד יש את הקורבן עולה ויורד, פעם כך ופעם כך. יש קשיים, יש ניסיונות, יש בלבולים. יש רגעים של מה שנקרא בספרי המוסר, קוראים לזה ימי אהבה וימי שנאה. יש ימי אהבה, יש ימי שנאה, ימים שאתה... אין לך לפעמים אפילו חשק להתפלל. אין לך חשק לפתוח ספר ללמוד. ברמה כזאת שלפעמים אתה מרגיש, והנהגהו בכבדות. אין לי כוח לכלום. הכל נעשה כזה מציק. ולפעמים אנחנו ככה נשאבים לתוך החור השחור הזה ומאבדים את השכל. מאבדים את השכל, מאבדים את החזון, מאבדים את התקווה. שוכחים שקץ שם לחושך. שמע, יש סוף. לכל גלות יש סוף. גם יוסף הצדיק אחרי 12 שנה יצא מהכלא ונהיה המלך. יש סוף. יש אור בקצה המנהרה, תמתין לו. אבל עצם הניסיונות עצמם, הם יכולים לשבור את האדם, והם יכולים לרומם את האדם. אותו אדם שהוא גיבור חיל, ומנצל את אותם ניסיונות כדי לעלות, אשרה ואשרה חלקו. זה מה שנקרא להוציא מהחשמל את הפלוס. הוא ידע איך לקחת. מה זה ניסיון? למה קוראים לזה ניסיון? מאיזה נס? לשון ניסיון. כי בעבור נסות אתכם בא האלוהים. זוכרים את זה פרשת יתרו? מה רש"י אומר? מה זה נסות? מה, לנסות אותנו? לא. נסות. נס, להגביה אתכם. ככה רש"י אומר, שכאלה חושבים לנסות, בא לנסות אתכם, לראות אם אתם בסדר. לא. נס, גובה. ניסיון זה משהו שאמור להגביה אותנו. אמור לגמור לנו להיות יותר טובים. אתם יודעים, היה פעם איזה מיליונר אחד. יש לו ים של כסף. אתם יודעים, המיליונרים האלה מחפשים איפה להשקיע איזה דברים כאלה שהם נוגעים להם ללב, הם מסתובבים כל מיני מקומות, בית חולים לילדים, כל מיני דברים שנוגעים להם ללב, שכאלה הולכים לבית חולים של איגואנות, כל מיני מדרובים. אבל יש כאלה, יש להם קצת יותר שכל, אז הם מחפשים בני אדם, לא איגואנות. ביל גייטס אמר שאחרי שהוא ימות הוא תורם את הכסף שלו לפילים. יש לו מוח של פיל, הוא תורם לפיל, מה לעשות לו? פגר. בן אדם נורמלי תדאג לחסר אנשים בעולם שסובבים דברים פילים. טוב, מוח של סוס. אבל, רבותיי, היה פעם אחד, היה עשיר גדול, הוא מחפש, אז הוא הגיע לצבא. והוא רואה, וואי, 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 הוא מתחיל לרחם על החיילים. יש להם שם מסלול של עלייה, ועם כל הכלים על הגב, ואחר כך נותנים להם לזחול על גדרות תיל, ושטחים קשים מאוד להליכה וקשים. אז הוא בא לפקד, הוא אומר, מפקד, כפר עליך, עליי. אני אסלול לכם פה כביש חלק, ואני אסדר את הכל שיהיה להם נוח, בבקשה, הכל עליי. כן, מסתכל עליו, תגיד, אתה סתום? מה אתה תסלול? אנחנו יצרנו את המציאות הזאת שזה יהיה קשה. למה ככה? תביא להם כיסאות נוח, גלידה, מסטיק, תנו להם במבה. אתה רוצה שיהיה לנו חיילים או בטטות? מה אתה רוצה שיהיה פה? חייל אמור לעבור קשיים, מאמורות, קשה באימון, קל בקרב. מי שמתאמן טוב, אחר כך בקרב, הוא... בואו, הוא בכושר. לוקחים חיילים למילואים, שמה מילואים? הוא נהיה בטטה, הלך הביתה, לא היה כמה שנים בצבא, אתה רואה איזה אחד גוזילה. זה יבוא מחבל ויגיד לו, אתה עושה אחי, אני עוד מעט בא. תנאים לו, קצת תזיז את הדם, במקרה חלילה משהו, תהיה ערוך ודרוך. אז מה אנחנו רואים? שדווקא הקושי הוא מה שבונה אותך. הקושי הוא זה שמחשל אותך. מה שבונה את האדם בתורה, רבותיי, זה דווקא הקשיים שלו. אני תמיד אומר, אם תיכנס לחדר כושר ואתה תראה שיש אדם שהולך להתאמן, אז יש מדריך כושר. אז בא איזה אחד, הוא לוקח את המשקולת, הוא מתחיל לעשות ככה, הוא רוצה לאמן את השריר, אז הוא עושה ככה, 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 פתאום הוא עושה
אומר לו, מנמן, מה קרה? לא, קשה, קשה. איך שמתחיל להיות לו קשה, הוא מוריד. תגידו לי, אם הוא יתאמן 100 שנה, יהיה לו משהו? לא. איך שהתחיל הקושי, הוא הפסיק לעבוד. תדע לך, ברגע שהתחיל לך הקושי, עכשיו השריר מתחיל לעבוד חזק, ועכשיו זה הזמן העבודה של ההתפתחות של השריר. אם איך שמתחיל להיות קשה, הפסקת, אך שלי, אל תבוא למחוז קושי, איך תאכל גלידה, זה יותר טוב. חבל על הזמן שלך. אתה רוצה להצליח? קושי. שמעת מה אתם צועקים? מה אתה צועק? נותן את כל הפייט שלו. הצלחתי עוד אחד. אמרו לי לעשות סטים. הוא עושה סטים. חביבי, ועוד סט. מי אתה חייב את זה? בוא'נה, אני רוצה להיות חזק. אני רוצה לבנות משולש ברבודה, הוא רוצה להיות. רוצה ידיים, רוצה רגליים, רוצה להיות קרנף, הוא רוצה להיות. אז הוא עובד. מי שרוצה להצליח, שילחם. מי שרוצה להיות בטטה, שישב. דבר אל בני ישראל ויקחו אליך שמן זית זך כתית. רבותיי, דעו לכם. עם ישראל נמשלו לזית. תתחן אותו, שמן זית זך. תשאיר אותו ככה, לא יצא לך כלום. המעיכה של האדם, מה שמועך אותך, בונה אותך. רבותיי, והקדוש ברוך הוא דואג לנו. אנחנו הבנים שלו, שאנחנו נלך ונתעלה. כל גדולי העולם שאתם מכירים בדמיון שלכם ובמציאות שאתם מכירים, כולם עברו קשיים נוראים. אין אחד גדול עולם, רבותיי, שלא עבר. אנחנו תסתכלו בהיסטוריה. מה נהיה את זה? עובד, לא עובד. תסתכלו על ההיסטוריה, רבותיי, תעקבו. אחד אחרי השני, כל גדולי העולם, כולם עברו צרות ואיסורים, ניסיונות שלא יתוארו. מרן הבית יוסף. מרן הבית יוסף עבר גירושים, הוא גורש מהארץ שהוא היה בספינה, מה הוא עבר בחיים שלו? מרן הרב עובדיה, איזה צרות עבר במצרים, פה, כמה רדפו אותו. אתם לא תראו רבותיי גדול אחד, שלא, משה רבנו, לא רדפו אותו? כמה? עוד מרת וסקלוני, דתן ואבירם, קורח ועדתו, בוינה בחטא המרגלים, מה הולך? תדע לך, בשביל להצליח, תהיה ערוך ודרוך ומוכן לכל הקשיים ולכל הנפילות. הלו, אתה ממשיך הלאה. הכלב נובח, הרכבת נוסעת. לנו יש מסלול. רבותיי, תסתכלו על עם ישראל. תראו לי עם אחד שעבר תלאות כמונו. אני רוצה לראות. תראו לי, רבותיי, עם אחד שעבר תלאות כמו העם הזה או דומה לעם הזה. לא תמצאו. כן. אין. זה עם הנצח. אתה רוצה להיות נצח? אתה רוצה להצליח? קשיים. כמה רדיפות, ועד רגע זה. ליברמן אמר שהמחירים עלו בגלל החרדים. אנחנו אשמים גם במשק האוויר, הכל. החרדים, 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 החרדים. עוד מעט יהיה פתאום יום אחד יהיה ערפל, זה בגלל החרדים. היה זה, החרדים. ירידת אדמה זה בגלל שהם שמנים, הם הולכים, אז נהיה ירידת אדמה, חרדים. יאללה, חלס, אכלת את המוח, דפקתם לנו את הראש, די כבר! רבותיי, זה פשוט לא להאמין, זה מטורף, זה רדיפה יומיומית. יש להם מחיר בתחבורה הציבורית, הורידו להם. וכאשר יענו אותו, שימו לב רבותיי, מה זה כאשר יענו אותו? כמה שמענים אותו יותר, הוא כן ירבה וכן יפרוץ. זאת אומרת שמה שגורם לו לעלות, זה הקטע הזה דווקא שמענים אותנו. זאת אומרת, הקושי גורם לנו לפרוץ ולפרוץ. ככה זה עובד. אתם יודעים, יש כאלה אנשים, למשל. בחיים שלהם לא יודעים מה זה חרדי. הם שמעו על חרדים, לא יודעים מה זה חרדים. הם חושבים שחרדים זה אנשים, כמו שלנוצרים, ימח האס, מה, היו מספרים לילדים שלהם שיהודים זה, זה, זה אנשים עם מקור ועם ציפורניים ארוכות, שהוא בא נותן לך פה ביס, מוצץ לך את הדם. שהיו ילדים נוצרים בהיסטוריה שפגשו יהודים, מה, אתה יהודי? לא, לא יכול להיות. אבל איפה המקור שלך? היהודי אומר לו, מה? אתה טומטן? מה מקור? מה אני ברווז? ואיפה הציפורניים הארוכות? תגיד לי, מה אני גודזילה? מה, אתה לא מוצץ דם? תגיד לי, מה אני עטלף? אבל ככה אבא שלי אמר לי. קח את אבא שלך להשפוז. רבותיי, דפקו להם את השכל. גם היום יש כאלה שבטוחים שחרדי זה משהו מאיים ואימאלה. פתאום שמים, מדברים על חרדים, על חרדים, על חרדים, על חרדים. אתם יודעים, יש פתגם באנגלית, אני לא זוכר איך אומרים אותו באנגלית.
אין בדבר כזה בעולם פרסום רע. פרסום הוא פרסום. אין דבר כזה פרסום רע. פרסמו אותך, יודעים עליך. יש כאלה שמתעסקים עם החרדים, זה פרסום בשבילנו. עכשיו, הוא בא אומר, חרדים, אימאלה. פעם אחת מגיע רב לאזור, אומר, בוא נראה מה זה החרדים האלה. אני חייב לקלוט פעם אחת מי אלה. אם לא היה טלוויזיה, אולי מגיע. עכשיו הוא בא, שומע, לא מאמין. מה? בוא נראה, הם שקרנים, פה הם, הם עבדו עליי. בוא נלך לעוד שיעור, עוד שיעור. רבותיי, ככה נעשים בעלי תשובה בלי סוף. וכאשר יענו אותו, זה דומה למכת הצפרדע. צפרדע ציפור דעה. מה היה במכת הצפרדע? ואתה על הצפרדע, כמה עלתה? אחת. עיקו אותה, יצאו נחילים נחילים. כל חרדי שנותנים למכה בראש, יוצאים עוד 700 חרדים. טק, עוד 800 בעלי תשובה. טק, עוד 1,000 בעלי תשובה. זה ככה הולך, ותראו, רבותיי, זה מטורף. אתם לא מבינים, אני מסתובב. איזה צמאון יש בארץ לתורה. כולם כנועים, יושבים, שומעים. עכשיו באתי מבת ים. תראה, אנשים יושבים, שומעים, לא זזים. נהנים מכל רגע, הרב, איך נהניתי, הרב, איך נהניתי. יום ראשון היינו בבנתיבות. אתה לא מאמין, רבותיי, בחורים... הרב, אתה היית בא עוד פעם. אתה מסתכל ואתה אומר, מי ילד לי את אלה? רבותיי, אנשים כבר קצו, נקעה נפשה מהשקר שברחוב, מהשקר שבתקשורת, מהשקר שבממשלה. אנשים מאמינים היום במשטרה, תגידו לי. היום הבן שלי אמר לי, הרב שמואל, השם שמואל, הוא אמר שהחרדים עכשיו מאוד ממליצים ללמוד בטלפון ביחד, בחברותא, למה? כי יש האזנה משטרתית, אז אתה מזכה גם את השוטרים. אתה מזכה גם את השוטרים. אז זה שווה, שווה. אתה כבר לא יודע מה הולך, מאזינים לך, מצוטטים. להם מותר הכל. שוטר עבריין עם רישיון. תרב, עולם של משוגעים. מה הולך כאן, רבותיי? מה הולך לנו כאן מתחת לאף? משטרה, במערכת המשפט, מזמן כבר אף אחד לא מאמין. ביטחון, ברוך השם, שמעתי שהשבוע, הצבא שלנו יצא ועשה אמבוש, הורידו איזה 3, ברוך השם, נתנו להם שם וידוי, עשו שם וידוי כמו שצריך, וידוי שרבנו ניסים. פירקו את הראש שלהם. אבל למה רק עכשיו זה קורה? למה זה לא קורה כל הזמן? זה אמור להיות כל הזמן. למה זה חכות למצבים? אבל אין, רבותיי, אנחנו צריכים לדעת. אנחנו בדור שהקדוש ברוך הוא רוצה להראות. רבותיי, אנחנו נמצאים בתקופה של והאלילים קרות יקרתון. לתקן עולם במלכות שדי, וכל בן בשר יקרו בשמך. אנחנו נמצאים בתקופה הזאת. כל האלילים נחרטים. מערכת המשפט נשחטה. כל הפרות הקדושות נופלים. המשטרה. אנשים כבר לא מאמינים בכלום. אנשים מגיעים לרגע של זיהוי, של אין לנו על מי להישען, אלא על אבינו שבשמיים. זה קטנים, זה גדולים, זה דתיים, זה חילונים, זה אינדיאן, מי שאתה רוצה. כולם קולטים שזו האמת. הקטית הזה מביא אותנו להכרה בבורא. הלחץ הזה, מי מעם ישראל חזר בתשובה, רבותיי? מי החזיר את עם ישראל, מי היה הארגון הכי גדול בעולם להחזרה בתשובה? מישהו יודע? ערכים? מי? ארגון, לא יודע, כזה או אחר, מי, רבותיי, בדורות כולם, אני מדבר מזמן בריאת העולם, מי היה זה שזכה להחזיר הכי הרבה אנשים בתשובה? לא פחות ולא יותר מאשר המן הרשע. גמרא מפורשת, מסכת מגילה. אומרת הגמרא הגדולה, שרת טבעת של אחשוורוש להמן, יותר מ-48 נביאים ו-7 נביאות שקמו לעם ישראל. כולם הוכיחו אותם והזהירו אותם ואמרו להם יהיה ככה, והכל היה אמיתי. מה שאמר ירמיהו, הכל בדוק. שום דבר. ויסר המלך את טבעתו מעל ידו ויתנה לאמן בן עמדת האגגי. מה הוא אמר לו? הכסף נתון לך והעם לעשות בו כתוב בעיניך. אתם יודעים מה קרה באותו רגע? כל מקום אשר דבר המלך בדתו מגיע, אבל גדול ליהודים, וצום ובכי ומספד. שק ואפר יוצע לרבים. שמעתם מה קרה? כולם בוכים. בעיניי, זה לא בדיחה. זה גזירה עם חותמת המלך. ככתב אשר נכתב בטבעת, ככתב אשר נכתב, נכתב בטבעת המלך, אין להשיב. נגמר. המלך חתם. טף ונשים ביום אחד ושללם לבוז. רבותה, י' ג' באדר, שוחטים את כולם. את החיזבאללה כמובן. שוחטים אותם. יום אחד. מישהו אמר פעם, למה אמר אמן ביום אחד? למה יום אחד? איך תעשה ביום אחד? ראיתי מדרש. אומר, למה אמר יום אחד? הרי היהודים שיקבעו במתמוניות, אתה לא יכול לפסת כולם.
אז למה אתה עושה יום אחד? אז אומר המדרש, תראה, אמן אמר ככה, תראה, גם אם אני לא אתפוס את כולם, לפחות אני אשחט את רובם, אני אצליח. אבל אני יודע שמה מסעד זה קצת מסובך, אולי אני לא אצליח. ואם אני לא אצליח, בטוח שהם יעשו חג. אז לפחות שיהיה להם רק יום אחד חג, שלא יהיה מיומיים על חשבוני. אמח האסמו הפרסי הזה, אוזני המן עם שחור בתוכו, אמח שמו, שחור באוזניים היה לו. רבותיי, עשרת טבעת אחת של המן, תראו מה גרמה לכולם. איזה תשובה. אתם יודעים על איזה סוג של תשובה מדובר? לא בא, הוא בא, יצא מהסמינר, הוא יצא עם ציצית, הוא יצא... לא, אח שלי! רמה של תשובה של שאין כמוה בעולם, שלא הייתה כמותה במעמד הר סיני אפילו. אומרת הגמרא, קיימו וקיבלו היהודים עליהם ועל זרם. קיימו מה שקיבלו כבר. במעמד הר סיני קיבלו תורה, באונס. שואל ארוחיים הקדוש, איך קיבלו באונס? קפה עליהם הרגיגית. שואל ארוחיים הקדוש, תגיד, למה? למה צריך לקפות הרגיג גיגית? כולם אמרו, נעשה ונשמע. מה צריך לקפות הרגיג גיגית? אתה אומר למישהו, תעשה לי קוסטה. עליי. וואלה, אם לא, אשבור לך את העצמות. מה אתה ממשיך? אמרת לך עליי, מה אתה רוצה עכשיו? אומר לך, אני תפוס לך בחוץ, אני מרסק אותך. מה אתה רוצה? אמרת לך, בסדר. למה צריך את האיום? למה צריך כל הזמן דתיים? הכל באיומים. הרגיג גיגית, של מה? אומר אורחיים הקדוש, כי מה שעם ישראל הסכים לקבל תורה, זה רק תורה שבכתב. תורה שבעל פה לא הסכימו, אמרו יותר מדי גדולה ועמוסה ומלא גזרות, מי יודע אם נוכל לעמוד בה? אמר להם הקדוש ברוך הוא, חבר'ה זה פקיץ' דיל, לקחתם אחד, זה אחד פלוס אחד, אכלתם אותה. לקחת הער מעליהם, אמר להם, אתם רואים? אתם רוצים את זה על המוח שלכם? עלינו, עלינו! קיבלו את התורה באונס. מתי קיבלו את התורה שבכתב בעל פה רבותיי? תורה שבעל פה זה הגמרא, זה כל ההלכות. מתי קיבלו אותך רבותי חזרה באהבה? קיימו וקיבלו היהודים עליהם ועל זרם בפורים מתוקף הנס, חזרו בתשובה והגיעו למצב של קבלת התורה בלי שום זכר של אונס. מאהבה קיבלו את התורה שבעל פה. שמעתם? בזכות מי זה? לא פחות ולא יותר, רבן הרשע. עמלק, שימו לב שיש פה תיקון גדול. בעולם מסדר את העולם, הכל חוזר על כל. מי קלקל אותנו? שיצאנו ממצרים, ויבוא עמלק, קירר אותנו. מי חימם אותנו חזרה, ימח שמו גם עמלק. בא המן, תחזור. הוא בא ותיקן. כזה בכל נותן אף אחד להיות. הכל יחזור מקומו. מה ליברמן קלקל? ליברמן יתקן, אל תדאגו, ליבר המן הזה. ליבר המן, אותו המן יחזור ויתקן. את הפצצה שהוא נתן, הוא קבל בחזרה. שוב עמלו בראשו, ועד קודקודו חמסו ירד. הוא וכל חבר מרעב. אל תחשבו שכשבחו נשאר חייב למישהו, אף אחד עדיין הרשים, אצלנו הקופה כותבת במדויק, אף אחד לא יוצא ריק. מי לקח, משלם. שבחו נשאר חייב לאף אחד. בין לטוב ובין למוטב, לא נשאר חייב לאף אחד בטוב שהוא עשה, וגם מי שעשה רע. אמן, אפילו על הטוב שעשה, קיבל שכר. הוא התכוון לטוב? לא. אבל תכלס יצא ממנו משהו טוב. אמרתי לכם פעם, אני חושב, את המשל שאומר המגיד מדובנה. המגיד מדובנה אומר, יש למגיד מדובנה משלים, פילי פלאות, למשל, אני אתן לכם דוגמה, אם דיברים על המגילה, המגיד מדובנה שואל, יש בגמרא, הגמרא אומרת, שאנחנו אומרים, הרי גם חרבונה זכור לטוב. חרבונה זה אליהו הנביא, היה גם חרבונה זכור לטוב. זה היה, התלבש בו אליהו הנביא. אבל אומרת הגמרא, חרבונה עם עצמו, הוא היה שותף של עמן. הוא היה שונא ישראל. שואל המגיד מדובנה, למה אתה אומר ככה? למה הגמרא אומרת שחרבונה? אנחנו אומרים שחרבונה זכור לטוב. למה אתה מקלקל? חרבונה זכור לטוב, מה לא טוב? למה אתה צריך את זה? לא, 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 מה חסמו זה? תראה אותו ככה. למי אמר לך שהוא לא טוב? תשמעו איזה יופי. אומר המגיד מדובנה, מרן הרב עובדיה עליו שלום תמיד אוהב לספר את המשל הזה. אומר המגיד מדובנה, משל למה הדבר דומה? תראה איזה יופי. תראה איזה תורה יש לנו. אומר, היה איזה עני אחד, מרוד, והיה עיוור. לא רואה מסכן. אני חשוב פעמיים כמת. אני חשוב כמת וגם עיוור חשוב כמת. מסכן, מת כפול. הוא הולך בדרך, והיה לו כיס של זהובים, היה לו בפנים 50 זהובים. מסכן, היה שומר את זה צמוד לליבו. והיה לו בן לוויה שכל הזמן הולך איתו. והבן לוויה הזה, כל הזמן שם את העיניים שלו 50 זהובים של העני הזה. אלא העני עם 50 זהובים. איזה עני אתה? אני יותר עני ממך. אקח לך את זה. אתה עיוור, אני אנצל שעת כושר, תמצא את המומנט הנכון, ואני אקח לו את זה. באמת רבותיי, הגיעו לאיזה נקודת, ככה, נקודה כזאת שהם היו באיזה מקום, וישבו שם ואכלו ונחו, נרדמו, וכשאיפה שהם ישנו זה היה כך סמוך לעיר, לא היה באיזה מקום שומם. אם מישהו יצעק, ישמעו אותו.
טוב. יושנים, באמצע שההוא יושן, ההוא עושה את עצמו יושן, זה שהבן לוויה, איך שהוא רואה שההוא נרדם, בשקט כמו חתול, הולך, וגנב את החמישים זובים האלה, שם אותם בכיס שלו. העני הזה, מראה אומרת, אדם עשוי למשמש בכיסו בכל שעה, בפרט שיש לו סכום שזה הכסף שלו, איך שהוא קם, הזהובים שלי, הזהובים שלי, צועק. עכשיו כולם תחילים להתעצף, עכשיו זה פחד, אבי יבוא ראשון עליו. אז הוא אומר, מה אתה אומר? נבטך הזהובים, חכה, תדאג, אני אחפש, אני אחפש. אחרי שתי דקות שהוא פחד שיותר מדי מולה, מצאתי את החמישים זהובים שלך. זה הלך לביא מבוט, התחיל חבט באבו אבו, יבח שמך, גנב, גנב, יבח שמך. כלומר, הוא תגיד לי, המשוגע, מה אתה מרביץ לו? הוא אומר, מצא לך את זה, אתה אומר, גנב, איפה אתה יודע שהוא גנב? אומר, הוא גנב, איפה אתה יודע שהוא גנב? הוא גנב, אני אומר, שהוא גנב, מנובל, שלא יזה לך תתי עוד פעם. מה, איפה אתה יודע שהוא גנב? הוא אומר, איפה אתה יודע שיש בפנים 50 זהובים? זה היה כיס שלי, היה סגור, איפה אתה 50 זהובים? הוא פתח וספר, גנב עם מחשבו. אומר המגיד מדובנה, זה המשל, והנמשל מובן מאליו. מה אומר חרבונה? אומר, הנה אדוני המלך, הנה העת אשר הכין המן למרדכי אשר דיבר טוב על עובדים גבוה 50 אמה. מאיפה אתה יודע 50 אמה? מה, מדדת אותו? הוא היה חברותה שלו, עשו ביחד את העץ. אז הוא אומר, גם זה רשע. גם זה רשע. מגיד מדובנה, על כל דבר יש לו משל. פעם אחת, מגיד מדובנה היה בתקופה, הוא היה בדור של הגאון מווילנה, הם היו ביחד, היו חברים טובים. אז יום אחד המגיד מדובנה, אומר לו, הגאון מווילנה, אומר לו מגיד מדובנה, תגיד לי, איך על כל דבר יש לך משל? אומר לו, אם שול לך משל, למה הדבר דומה? ומה? גם איזה יש לך משל? אומר לו, כן. אומר לו, יש אחד, נכון, יש מטרה? 10. חור יותר פנימי, 20. עד 100 באמצע. יש אחד בא, מכניס חץ באמצע, נכון? הוא קלה במאה. אבל יש אחד, קודם כל שם חץ, ואחרי זה עושה עיגול. הוא אומר לו, אני שם קודם כל את החץ, אחרי זה עושה עיגול. הבנת, אני בונה משל, ואני מלביש אותו. זה היה הגאון מווילנה עם מגיד מדובנה. המגיד מדובנה אומר על המן הרשע. הוא אומר ככה, המן הרשע, תכלס, בא להרוג אותנו עם מחשמו ושם אמו. זה עמלק. אז אותו המן הוא רשע. ודאי כוונתו הייתה לרע. אבל בזכותו, חבר'ה, קיבלנו פורים. קיבלנו יום עם מעלה עצומה. שביום הזה אנשים, עם ישראל, קיבלו את התורה מחדש, בלי שום זכר של אונס כלל, ועיקר, באהבה ושמחה. נו, אז מגיע לו תשופה. מה עושים? אומר המגיד מדובנה, משל, למה הדבר דומה? היה פעם מלך אחד, נולד לו אחרי שנים רבות, שכבר המלך היה מבוגר, בגיל 65 נולד לו בן. הוא כל הזמן היה דואג, מצר ודואג, מה זה? מלך כמוני, ימות בלי זרע, מה לא יהיה ממשיך דרך, לא יהיה יורש העצר, כל הזמן היה דואג. השתבח שמו לעד השם מילא את משאלת ליבו, והיה רוקד ושמח כל ההיריון של אשתו. עד שהילד נולד המלך, מה זה עושר, עשה מסיבה, אבל היה שם אחד, שלא מצא חן בעיניו הסיפור הזה. היה איזה שר אחד, שהוא היה השר הכי גדול, הוא נקרא משנה למלך, והוא כל הזמן דווקא ציפה שלא יוולד למלך ילדים, למה אם הוא ימות, הוא יהיה במקום המלך. עכשיו נולד הצפרדע הזה, לקח לו את המקום שלו. הוא יצא העגל הזה, הוא מתפלל שהוא ימות. הוא יגיד את זה בראש כלם, אדוני המלך, מברוק, מברוק. מברוק, אינשאללה יחנק בלילה, מברוק, שיקבל דום נשימה, מברוק, שיקבל דום לב, מברוק, שיפול מהחלון, מברוק, מברוק, כל המוח שלו מעובד. והילד גודל, שנה, שנתיים, שלוש, ארבע, וכל שנה שהוא גודל, יורש העצר הזה יורד לו נשימה אחת, אותו משנה למלך. ועוד שנה, ועוד שנה, ועוד שנה, הילד מגיע לגיל 17. זה אמר, זהו זה, אני עושה לזה סוף, אני חייב לשחוט את הבן של המלך. אני הולך על כל הקופה, או שהוא מת, או שלא ישימו לב, הוא יהיה המלך, הבא בתור. רבותיי, יום אחד הוא קלט שיש ככה שעת כושר מתאימה, והוא בא, ראה שבן המלך אוכל בחדר בלי שמירה. הוא היה אתלט, טיפס על החלונות, נכנס מהחלון, בן המלך בדיוק היה אוכל, הוא נכנס בפנים, ובא דפק לו וחד בוקס בגב,
ככה בשביל להוריד אותו, בשביל להוציא את הסכין, לתקוע בו. אבל באותו רגע, שהוא דפק לו את הבוקס בגב, מה שבאמת קרה, זה בן המלך בדיוק לפני זה אכל, והיה לבד בחדר, הבן המלך נחנק. הוא היה צריך למות. זה שדפק לו את הבוקס בגב, הוא בא בנם להרוג אותו, אבל מהבוקס הוא נתן לו, יצא לו החתיכה, הוא התחיל לנשום, אצלו! אלה, מיד הגיעו השומרים, ימח שמו, משנה למלך בא להרוג את זה, תפסו אותו, קשרו אותו, איזה שערוריה, אתם תארים לעצמכם, כל העיתונות, משנה למלך רצה להרוג את יורש העצר. והמלך קם בחמתו ממשתי היין, כולו קצף, רוצה למעוך אותו, אבל עושים משפט, עשו משפט רעבה. המלך אומר, רבותיי, חבר המושבעים, מה פוסקים את דינו של זה? הוא בא להרוג את מן המלך, הוא חייב מיטב עדיין. אבל מצד שני, אומרים הסנגורים, אדוני המלך, נכון? אתה יודע, הוא בא להרוג את הבן שלך. אבל מצד שני, אדוני המלך, אם הוא לא היה בא, הבן שלך האמת. אתה יודע שהבן שלך סיפר שהוא נחנק. הוא נהיה כבר כחול, זהו, לא נשם. ופתאום זה בא, כאילו מהצלה, כאילו ממדה, דבק לבן שלך בוקס, מה זה מדויק? כאילו הוא למד. במקום הנכון, בול, אף לו החתיכה. והבן שלך נושם בזכותו. מצד אחד הוא החיה את הבן שלך, מצד אחד הוא בא להרוג את הבן שלך. בתכלס הוא החיה את הבן שלך. אבל מצד שני הוא בא להרוג אותו. על מה נדון? על זה מה שהוא עשה בפועל, שהוא החיה את הבן שלך? או שמצד שני אומר, אבל הוא בא להרוג. יצא לו בפוקס, מה הוא בא להציל אותו, מה הוא מהצלה, הוא בא להרוג. לא יודע מה לעשות. אמר המלך, יש לי רעיון. הוא בא להרוג, אותו נהרוג. ולכיוון שמתוצאה ממנו חי הבן של המלך, אנחנו חיי את הבנים שלו. מבני בניו של המן למדו תורה בבני ברק. אתם שמעתם משהו זה? היו גרים מבני בניו של המן למדו תורה בבני ברק. למה? זה מצד אחד הוא עשה טוב. נכון שהוא לא כוונתו הייתה לטוב. אבל יצא מזה טוב. שימו לב רבותי איך אנחנו מזדקקים ומזדקחים כשיש לנו קושי. בתנאי שאנחנו יודעים לנצל את שעות הקושי האלה. ללכת בצורה נכונה ולדעת כשקשה, כמו שעם ישראל עשו. מה הם עשו? סק באפר יוצא על הרבים. מה הם עשו? כולם התפללו. לך כנוס את כל היהודים וצומו עליי שלושת ימים ואל תחולו שלושת ימים לילה ויום. גם אני ונערותיי יצום כן ובכן נבוא אל המלך אשר לא חדת וכאשר עבדתי עבדתי. אבותיי דעו לכם, אשתר המלכה גילתה פה כוח. גילתה את כוחם של עם ישראל, חבר'ה קשה לכם, תתפללו. כוח של ציבור זה לא כוח של יחיד, רבותיי אין אל כביר ולא ימאס. אני עומד ושואל את עצמי היום, אנשים רותנים, ככה וככה, רגע, אז למה לא מתפללים? למה לא מרינים עיניים למעלה, רבותיי, זה שתקלל את ליברמן זה לא יעזור לך, זה שטויות, זה שניח של הקדוש ברוך הוא. להרים עיניים למעלה. אמרתי לכם כבר, מישהו אמר לי, אה, ריבונו של עולם, בן אדם חרדי, מתי השם יחזיר את ביבי? תמיד מה הוא מתפלל? אנחנו לא נורמלי. מתי יביא את המשיח, יביא את המקדש, יביא ביבי? ביבי בפרסי זה סבתא, יביא את סבתא שלי, מה יביא? מה ביבי במוח שלך? תביא את המשיח, תגאל אותנו, מה אתה מבקש ביבי? ביבי זה משיח? עם כל הכבוד לביבי, רבותיי, ביבי אדם חילוני. ביבי אדם שלא שומר תורה ומצוות, עם כל הכבוד לא הוא הרע במיעוטו, הוא לא צדיק יסוד עולם, אל תעשה, הוא לא תנשק לו את היד ובקש ברכה, הוא יברוך אותך, אתה תמות באותו יום, תפסיקו עם השטויות שלכם, די, לא להתחיל להסחף, רבותיי אנחנו צריכים לדעת, יש לנו מלך, אנחנו רוצים מלכות השם, אנחנו לא רוצים מלכות של בני אדם, מלכות השם, שתמלוך אתה השם לבדיך, אתה השם לבדיך, מלכות הרשעה בעשן תכלה כי תעביר ממשלת זדום מן הארץ, זה ודאי. השיבה שופטנו כבראשונה, קח את כל השופטים האלה מבגץ, קח אותם מפה. תן לנו שופטים אמיתיים, ששופטים משפט צדק, ושפטו את העם משפט צדק. לא משפט מעוות, משפט מעוקל. שמעתי השבוע מישהו סיפר לי, אני לא מכיר את זה, אני לא יודע. אומר לי, הרב, מה, אתה לא שמעת? אמרתי לו, לא. אומר לי, מה לא שמעת? הייתה שופטת אחת אמרה, מה רע בזה להפעיל קשרים? זאת אומרת שמותר להפעיל קשרים, אתה שוחד, הכל בסדר, אם יש לך קשרים, לא להפעיל אותה. אמרו שזו שופטת שפיתרו אותה. פיתרו אותה? בטח שלא יגלו מה הם עושים. הם בעצמם לא מפעיל, כולם הכל רבותיי, מקום המשפט שם הרשע. אבל זו התקופה שלנו. זו התקופה שהשם שם אותנו בה. היה תקופה של יהושע, יש תקופה של השופטים, כמה צרות, כמה בעיות היה עם עם ישראל, עם תקופה של שמשון, תקופה של גדעון, עובדים עבודה זרה, צרות צוררות. כל התקופות היה. אבל שימו לב תמיד, כשעם ישראל נרים עיניים למעלה, תעקבו, תעקבו בשופטים, תסתכלו. כשעם ישראל התחיל לצעוק,
וישלח להם, השם שלח להם את השופט הזה וציל אותם ידם. עיניים למעלה. אבל תאי קושי בונה את האדם. לא להיבהל מקשיים, לא בלימוד התורה, לא בקיום המצוות, לא להיבהל. ודע לך, מה שבנה את כל גדולי העולם, מה שבנה את כל כלל ישראל, זה דווקא הקשיים. דווקא שהיינו נרדפים, הצלחנו. דווקא עצם הרדיפה שרדפו אותנו, זה נתן לנו את הידיעה כמה אני גדול. למה רודפים רק אותי? למה רודפים רק אותי? אבל אני אשאל אתכם שאלה, מי רודפים? ראיתם פעם שרודפים כנופיה של שודדים אחרי עני, שיש לו בכיס איזה לחם יבש עם נקודות? אני אעשו איתו. אתם יודעים אחרי מי רודפים? יש קרקרה, מלא זהב. ראיתם את האוטו של הברינקס? מישהו פעם ראה יורדים מהאוטו של הזבל? עם עוזי? קח את הזבל, אח שלי, קח, תעשה טובה, תשחרר אותי. ראיתם אחרי יורדים מהברינקס? מה קרה? הוא עושה עכשיו 2 מיליון שקל, הוא לוקח בסק, זה משהו לקפוץ עליו. הוא עושה, אוטו משוריין, מה קרה? יש פה כסף! אתם יודעים אחרי מי רודפים? למי שיש מה לקחת ממנו. רבותיי, תדעו לכם, עשית רעה חרה רודפת אחרי עם ישראל, יש מה למצוץ. ארוחה עם הקדוש שואל שאלה. הוא אומר, תגיד לי, כתוב בפרשת פרה, פרשת חוקת. זאת חוקת התורה, אדם כי ימות באוהל, כל הבא אל האוהל יטמא 7 ימים. וכל כלי פתוח אשר אין פתיל עליו, שמיד פתיל עליו, תמי יהיה, וכולי. שואל ארוחה עם הקדוש, תגיד לי, אדם מת, נהיה תמי. תומת מת זה התומה הכי חמורה שיש. אבי אבות התומה הוא נקרא. יש אב התומה, יש ראשון לתומה, יש ראשון לתומה, שני לתומה, שלישי בקודש, רביעי, שלישי בקודש, רביעי, שלישי בתרומה, רביעי בקודש. הכי הגדול זה רביעי. אבל הכי גבוה מכולם זה אבי אבות התומה, זה מת. אין יותר תמי ממת. מת מת תמי אפילו באוהל. לא נגעת בו, היית באוהל, נטמע. היית תחת לעץ, היה שם מת, נטמעת. זה תומה חמורה מת. שואל הרוחם הקדוש, תגיד לי, מי מתמה? עם ישראל מתמים באוהל, ואין אומות העולם מתמים באוהל. אותי גוי, מת, לא מתמה באוהל. שנאמר, אדם כי ימות באוהל. מי נקרא אדם? עם ישראל, שנאמר, אדם אתם. אני אמרתי אדם אתם. אתם קוראים אדם, ואין אומות העולם קוראים אדם. נו. שואל הרוחם, אני לא מבין. איך יכול להיות? גוי מת, לא מתמה, יהודי מתמה. מה, יהודי יותר חדמה מגוי? מה הגר? יהודי תמה וגוי לא תמה. צריך להיות הפוך, לא? שבו אומר החיים הקדוש, כמה נפלא. אומר החיים הקדוש, תדע לך, שסודם דברים ככו. ראיתם פעם, רבותיי, אדם זורק לפח צנצנת, צנצנת שהיה בפנים דבש. זורק אותה החוצה. מה יקרה? מה אתה מוצא בפנים? אחרי 5 דקות. נמלים, זבובים, יתושים, כולם באים ללקק את הדבש. נכון? אתה תמצא שם כל סוגי הרוחשים למיניהם שיכנסו למצוץ ממה שנשאר בצנצנת. כמה דבש, כמה שתיקח ממנו יישאר. אז הם באים. אומר, אבל תזרוק צנצנת ריקה, שאין בה כלום. מי ייכנס בפנים? אולי הומלס. חפש בית. אף אחד לא מעשות שם. אין אוכל. אומר הרחיים הקדוש, זה בדיוק העניין. יהודי שמת, הגוף שלו מלא קדושה. כל החיים שלו הוא קיים מצוות. תפילין, שבת, ציצית, מצה בפסח, נזהר מהחמץ, גם זהירות מעבירות זה מצווה. ישב אדם ולא עבר עבירה, נחשב כאילו עשה מצווה. נזהר מרמה, מי שעשה מצוות לא תעשה, ועשה מצוות עשה. הגוף שלו מלא קדושה. כשהוא מת, הנשמה עזבה, הגוף נשאר בו מלא קדושה. הגוף מלא קדושה, זה גוף שהשתמשו בו לקדושה. מי בא לינוק? מה אתם חושבים? כוחות התאומה, מאיפה הם לוקחים אוכל? כוחות התאומה, קורא להם תאומה, אבל מה הם חיים? הם חיים על רוחניות. איפה הם באים לנהוג? איפה שיש קדושה. שימו לב, מים אחרונים אנחנו עושים? בשביל מי זה? זה נותנים את זה בשביל עשית רע אחרה, שלא יציקו לך. זוהר קדוש מאמר שלם שנקרא מאמר מנדלה יעיב למסכנה. הם נקראים מסכנים. מי שלא נותן להם את החלק שלהם, הם יקרעו אותו. אל תסק איתם. מגיע להם החלק שלהם, שים מים אחרונים, אמנם שים, עד סוף קשרי האצבעות, לא כאלה שאני רואה אותם דופקים על הברז. אין כלום. מים אחרונים, חובה. מה אתה עושה? את מי אתה עובד? מה זה? גם לא תשפוך מים עד פה, לא יצא. מינימום זה פה, ולהלכה הכי, הכי טוב לעשות זה עד סוף קשרי האצבעות, והכל, גם באגודל. הכל, לכל הצדדים. עברנו, עשינו, למעולם לא להרבות במים, כי זה חלק של הסטרה אחרה, ותעשה מים אחרונים כמו בן אדם. מים אחרונים זה חלק של סטרה אחרה, אסור לעשות את זה על רצפה. מי שעובר שם, ניזוק מזה.
זה כמו מים של נטילת ידיים שחרית, זה מזיק. זה נורא בעיון. אז תעשה מים אחרים, כמו בן אדם. זה חלק שלהם. בתפילין, שימו לב, יש לנו פה שלוש שערות עומדות. זה יניקה, נותנים להם חלק מפה. פעם בשנה אנחנו נותנים להם ביום כיפור, נותנים להם שעיר לעזאזל. מה זה שעיר לעזאזל? זה לסית רחר, קח את החלק שלך. שאל תציקו לנו, קחו את שלכם. רבותיי, סית רחר יונקת מקדושה. אדם יהודי מת, יש מה לקחת ממנו. גוי מת, מה יקחו? איזה מצוות עשה? קדחת, מה זה? זה ריק, זה כלי ריק, אין מה לעשות, לכן הוא לא תמה. הוא לא מתמה באוהל. שכל אחד מאיתנו יודע, רבותיי, את המעלה שלו. וכימיך דובעך. דובעך זה עניין של דוב, זה עניין של כאבים, של צער. וכימיך, דע לך הימים שממלאים אותך, שמצעידים אותך קדימה, וכימיך דובעך. ותדע לך דבר אחד, הנותן שלג כצמר, כפור כאפר יפזר. מה זה אומר? אשר הקדוש ברוך הוא אומרים חזל, נותן שלג, הוא נותן כמו הצמר שיש לך. הוא נותן לך ניסיון שאתה לא יכול לעמוד בו. כמה צמר הוא נותן, כמה שלג הוא נותן, כמה צמר שיש לך להתכסות. כפור כאפר יפזר. לפי מה הוא נותן את הכפור? כמו האפר שיש לך להדליק בתנור ולחמם את עצמך. אך זכור, הוא נותן לך משהו שאתה לא יכול לעמוד בו. ניסיון? תתרומם איתו. בשמעון בר יוחאי, כולם יודעים כמה הוא התעלה בתוך המערה. צער מערה, ולא צער מערה, זה עולם אחר לגמרי. אנשים שמתאמצים בלימוד התורה, טוב פעם אחת בצער, ממאה פעמים שלא בצער. טוב פעם אחת בצער, ממאה פעמים שלא בצער. זה שכר פי מאה. כשאתה עושה משהו שקשה לך, דע לך, אתה מתעלה. אתה עושה משהו שקשה לך, דרך שעשייה דשמה היא אחרת לגמרי. לא יש לך קצת קושי, אתה קם והולך. אני ממשיך. אני לוחם. אני לא פרייה. אני לא ותר. אני לאחד הסוף. יש קשיים. אני לא מכיר תחום בעולם שמישהו יספר לו שלא בקשיים. אם הלכת ללמוד, אני לא יודע מה, איזה תחום בחיים שלך, כשאתה רוצה מקצוע, יש לך את הקשיים שלך. אז מה, אתה כמו איזה ילדה תוודר באמצע? שלא לדבר על אלה שהולכים להיות לוחמים בצבא? אז מה, הוא הולך, נכנס ליחידה קרבית ואומר, אימא לי, אז לך הביתה, מה, תלך לגן, צריך גג'ולות, באת ללך על יחידה מובחרת, אתה... פה שומרים לך את העצמות. אף אחד לא יוותר לך. אתה רוצה להיות לוחם, אתה צריך להיות לוחם עד הסוף, לעמוד בכל הקריטריון ובכל הקשיים שיש, לקום ולישון ולא לישון וכן לישון, ולאכול ולא לאכול, אתה תעמוד בכל הקריטריונים. אתה תעבור מסכת של איסורים, מסכת של קשיים. פה אתה מוכיח שאתה גיבור. מה הקדוש ברוך הוא אומר לאברהם אבינו? אומר הקדוש ברוך הוא לאברהם אבינו, קח נא את בנך את יחידך אשר אהבת. אומרים חז"ל, מה זה נא? אין נא אלא לשון בקשה. אומר הקדוש ברוך הוא לאברהם, אומר המדרש, בבקשה ממך עמוד בניסיון זה, שלא יאמרו ראשונות אין בהם ממש. אם לא תעמוד בזה, יגידו שכולם סתם. הקדוש ברוך הוא צריך להגיד זה אברהם אבינו, אני שואל אתכם שאלה. מה זה? בטח שאברהם יעמוד בניסיון, שם לא יודע. הקדוש ברוך הוא רוצה ללמד את זה את כולנו. תזכור, כל ניסיון שבא לך, אל תגיד, לא נורא את זה, אני לא אעבור. יגידו ראשונות אין בהם ממש. איפה היית עד היום? מה שעמדת עד היום זה סתם מה שאכלת. הגיע לך קצת קושי, ברחת. בוא נראה אותך עכשיו. כל ניסיון צריך להגיד. אני אגיד לכם, פעם ראיתי דבר מאמר מבהיל של איזה אדמור, אומר ככה. אומר, כתוב בתורה, משה רבנו אומר לעם ישראל, ועתה ישראל, מה אדוני אלוהיך שואל מעמך, כי אם נראה את אדוני אלוהיך. הוא שואל. משה היה צריך לומר, ישראל, מה השם אלוהיך שואל ממך? מה זה ועתה? אתם יודעים שאתה אומר ועתה, זה כאילו, שמע, מעכשיו, מה זה ועתה? מה זה ועתה? מה היה לפני זה? מה היה אחרי זה? המילה הזאת לכאורה אין לה משמעות. מה זה ועתה ישראל? אומר אותו אדמור, התורה רוצה להגיד לך, יהודי, יש לך ניסיון? יש לך קושי? לא מסתדר לך? המצב מטורף? המצב קטסטרופה, הכל מתערפה לך בעיניים, אתה לא יודע איך לנהוג. מישהו בא, עשה לך קטע, ואחרי שעזרת לו, לא משנה, לא יודע מה. שאל את עצמך עכשיו, השם מדבר איתך, ואתה, עכשיו, במקרה הזה, בסיטואציה הזאת, מישהו עשה לך, שאל את עצמך, מה השם אלוהיך שואל ממך? שאל את עצמך, מה הקדוש ברוך הוא מצפה ממך ברגעים הללו? לוותר? או להמשיך? מישהו פגע בך, להחזיר לו, להתקום ממנו, או לשתוק? מה החבר אומר לך? תהיה פרייר! מה השם אומר? לא מה הוא אומר, מה השם, מה השם הולך השם ממך? שאל את עצמך מה השם מצפה ממני ברגעים הללו. אבל מי שינהג ככה, וואו איזה תוצאות הוא יגיע. מה השם רוצה ממני? יש בספר מסילת ישרים, רבנו משה חיים לוצאתו עליו השלום, ענק שבענקים זכותו יגנו בכל ישראל. הוא כותב בשער היראה. הוא אומר יראת חטא
יש יראה נמוכה, שנקראת יראת העונש. זה יראה נמוכה של תינוקות, נשים ועמי ארצות. כך הוא אומר. יראה נמוכה, פחד מעונש. שירה יותר גדולה זה יראת הרוממות. מה זה יראת הרוממות? וואו. אני כוסף לשם יתברך, אני רוצה לעשות את הכל מושלם, אני לא רוצה לפגוע בכבודו של הבורא יתברך, אני לא חוטא, אני לא מגיע לידי חטא בגלל שאני מפחד מעונש, בגלל שאני מפחד לפגוע בגדולתו של השם. איך יכול להיות שאפשר למרות את פיו של מלך גדול רם ונישא? ויש את העירה הגבוהה ביותר משניהם, שזו נקראת עירת חטא. מה ההבדל בין עירת הרוממות לעירת חטא, שואל הרב? אומר הרב תשובה, עירת הרוממות ועירת חטא שונות בדבר אחד. שעירת הרוממות זה רק בשעת מעשה המצוות האדם ירד וחרד. הוא עושה מצוות או שנפגשת לפניו עבירה, אז הוא, אתה אומר אבל עירת חטא זה משהו אחר. עירת חטא זה כל היום, איפה שהוא הולך הוא כל הזמן אומר, רק שלא יעשה זה משהו שיהיה נגד כבוד השם יתברך. רק שלא יעשה זה משהו שזה נגד רצון השם. הוא כל הזמן שיוויתי השם נגד תמיד. אופה, זה עירת חטא. זה עירה הגבוהה ביותר. וואו! לנסות תמיד להגיע לטופ שבטופ שבטופ. בעולם הזה אתה רוצה הכי טוב? בטח אחי, מה נוצא את הבית הכי טוב, את הספה הכי טובה, את האוטו הכי טוב, את האישה הכי טובה. ומה איתך? הכי דפוק. הכל הכי טוב הוא הכי מחרבן. אז מה עשינו? לקחת את הבן אדם הכי דפוק, שמת באוטו הכי טוב, מה, זה לא מתאים. זה כלאי. תהיה הכי טוב, קבל הכי טוב, מה אתה רוצה? בואו נהיה הכי טובים, בואו נרצה להיות הכי טובים גם במצוות. למה בענייני עולם הזה כל אחד רוצה להיות הכי טוב? לא, בעולם הבא אנחנו מפטרים. נלחם. אח שלי, תדע לך, אני אוהב אותך. כמה שאני אוהב אותך, והרב הכי גדול אוהב אותך, זה לא פרומיל של הפרומיל של הפרומיל, ואני משיך להגיד את זה עכשיו עד עולם, של מה שהשם אוהב אותך. כל אחד מאיתנו, זה לא משנה מי. אהבתי אתכם, אמר השם, ואהבה של השם, רבותיי, זה רוחני, זה ללא גבולות, ואין לנו גבול בקדוש ברוך הוא שום השגה בו, אין לנו מושג. אז מה הוא רוצה? את הטוב שלך או את הרב שלך, תגיד לי. ודאי את הטוב. הוא אבא שלך, לא הוא אביך כניך, הוא עשיך ויכונניך. הוא לא נתן לך תורה כשתהיה מסכן איתה. קשה לי. מה, הוא לא יודע שקשה לך? מי הביא לך את הקושי? לא הוא. מה הייתה מטרת הקושי? ודאי לטובה. עשה עם זה. אבל אני לא יכול. צודק. אם תסתכל על זה במדרגה של ילד קטן ורחמים עצמיים, זה מסכן, אני איזה דפוק. לא תגיע לאף מקום. תסתכל על זה מרמה של גובה. איך כתוב שם, ואתם תהיו לי ממלכת כהנים וגוי קדוש. כהנים, אומר רש"י, מה זה כהנים? שרים. תרגיש מעמד של שר, אח שלי. אני רוצה לשאול אתכם שאלה. ראיתם פעם שרים בכנסת? אני אומר לך, מסתכל עליהם, אני מתחזק. ראיתם פעם שרים בכנסת? ראיתם פעם איך האופוזיציה יוצאים עליהם? אני אומר לכם, אני לא מבין איך בנט יוצא מהבית. כללים אותו, יורדים עליו, והוא מבסוט. אני ראש ממשלה. אתה ראש ממשלה, אתה נראה כמו הגרביים שלי, אתה נראה. אתה נראה כמו הצהרות שלי, איך אתה חי, כולם כללים אותך, הולך בחור פרו על הרסה. עלה, איזה מכובד, אני ראש ממשלה, איזה מכובד אתה, אתה בן אדם הכי סנוי בעולם, רואים אותך, בא להם להקיא עליך. על הקרחת שלך להקיא. מה? הוא, איך אתה ממשיך? אני שואל אתכם שרה, בתיים, מאיפה הכוחות האלה? מאיפה הכוחות האלה של הפוליטיקאים? אתה רואה כאילו יש להם אורך של פיל. אתם יודעים מה מחזיק אותם? חבר כנסת. אם אתה תרגיש, אני יהודי. אני בן של מלך. אבל ירקו עליי, אמרו לי דוס. שתבח שרול עד. דוס! לא דוס, וינדוס אחי. לא רואה בעיניים אף אחד, אני ממשיך הלאה. זה הכוח שלנו. רבותיי, לא לפחד מאף אחד. רבותיי, כל הגויים בכל הדורות ידעו, עם ישראל זה עם הכי מרגיז בעולם. זה עם שלא מפחד. וגוי אוהב שמפחדים ממנו, הוא אוהב כוח. וגוי, ומי שאוהב כוח, רוצה לתת למישהו איזה מבט שיפחד ממנו, והיהודים מסתכל עליו. אז כעני חטא, משוגע. מסתכל עליו, טיפש. מי רואה אותך בכלל? אז בנט חושב שאנחנו מפחד ממנו? מאנטיוכוס לא פחדנו, מאמן לא פחדנו, מהחשברוש לא פחדנו, בסוף יצאנו. מי אתה? מי אתה בנט? מי אתה? אני יודע מה ליברמן. מי זה הילד שקד, הילד תפוח, הילד אגוזים? נחי הביתה, כנסי לחנות של ממתקים ותעזבי אותנו בשקט, הילד שקד. כל הבלבולי מוח. אלה אנשים שבאמת יטרידו אותנו. אבל אתה יש אחד, השם אחד או שמו אחד, אנחנו אחריך באש ובמים. תפך העולם. אם פוליטיקאי שהוא עומד מאחורי שטויות, יש אור של פיל, שאתה עומד מאחורי משהו אמיתי, רבותיי, פוליטיקה זה שקר. פוליטיקה, אומר מרן הרב עובדיה, אמר פעם, הוא אמר השקר והחנופה, אתם יודעים מה זה חנופה? אנשים חנפנים, אתה בסדר, אתה בן אדם, הוא אומר, להחניף ושייתן לו דברים. אומר, השקר והחנופה התחתנו.
הבן שנולד להם, איך קראו לו? פוליטיקה. הרב עובדיה עשה ככה, פוליטיקה. זה היה הבן שלהם. שקר וחנופה ביחד. מה זה פוליטיקה? חרטה. אין שם... כל מילה שהוא מדבר, אל תחפש מאחריה אפילו אמת. אין כלום. הכל נבוב. הכל אינטרסנט, הכל קשקוש. אין שם שום כלום. יש רק דבר אחד. יש אדם שמה שמדריך אותו באמת, זה תורה, זה מצוות, זה מעשים טובים, זה להקים ארגוני חסד. שם אתה יכול למצוא עולם אחר לגמרי. יש אנשים שפותחים ארגוני חסד. בשם החסד. אבל הם לא קשורים לחסד בכלל, הוא עושה את זה בשביל שיסתכלו עליו. ותדעו לכם שזה קשקוש. שלמה המלך אומר, צדק לבשתי וילבשני. מה זה אומר? אם אתה רוצה ללבוש צדק, זאת אומרת מידת צדקה, צריך שזה יתאים לך. שואל אתכם שאלה, לקחתי עכשיו את החליפה הכי יפה בעולם. הבן שלי בעזרת השם מתחתן, הבת שלי מתחתנת. חליפה הכי יפה בעולם, אני שם אותה עליי. מה זה יפה? חבל על הזמן. אבל אתה יודע, שרבון מגיע לי עד פה, אני אוסף את המכנסיים, הם נופלות, הכל. בואי נראה חליפה. חליפה יפה, אח שלי, אבל לא עליך. עליך זה נראה כמו שקת בך האדמה. אתה נראה כמו מישהו שהכניסו אותו בתוך ברזנט. מה אתה קשור לחליפה? אולי אם תיכנס אתה והבן שלך ועוד שתי בנים ביחד זה יתאים לכם. אבל זה לא הולך. כשאתה לובש משהו שהוא יפה, זה נכון שזה יפה, אבל זה לך לא מתאים. צריך שיתאים לך. צדק לבשתי וילבשני, שיהיה מתאים לי. הרב שבדרון עליו שלו. הרב שבדרון עליו שלו היה מדבר. איי, איי, איי. אז הוא אומר ככה. יום אחד הוא אמר, צדק לבשתי וילבשני, שזה יתאים לך. הוא אומר, יום אחד שמעתי שיש גמח, ואני הייתי צריך גמח. אז הלכתי לגמח לבקש הלוואה. ישב שם איזה אחד עם פנים כמו רוצח. לא הבנתי, איך בן אדם כזה יושב בגמונות חסד? אמרתי, טוב, אולי סתם, זה נראה ככה, אולי... מי אתה? איך קוראים לך? מה המשפחה שלך? תביא לי הרעבים! תביא לי זה! תביא לי זה! הוא אומר, אתם יודעים מה אמרתי לו? הוא אומר, אמרתי לו, תראה, אני אסגר בזה, אני לא יכול לישום. תראה, אתה... צריך ללכת לעבוד בחברה קדישה. לקבור מתים, לא לקבור חיים. אמרתי לו, אני לא אראה אותך יותר, אני הולך. אתה יושב בארגון חסד? אתה צריך לקבור מתים, לא לקבור חיים. אתה קובר חיים, הוא בא. מה לך ולחסד? לך הביתה. חסד עושים עם חסד, עם חיוך, עם אהבה, עם הבנה, עם קבלת האחר, עם קבלת המצוקה של השני. מה אתה בא? לך הביתה, אל תעשה ארגון חסד. זה ארגון חסד. המדינה הזאת נותן לך כסף, תעשה ככה, תעשה ככה. לך הביתה, עד תביא ואת תעשה טובות. העלו את החשמל 6%. עכשיו יצאו גברים. לא, נוריד לכם 3%. אתה שאתה לדגל. מה אתה? אתם יודעים, שיטה טובה הזאת. אחד בלה ככה 10,000 שקל מהכיס. אחרי זה, אתה יודע מה? ככה 5. מה חושבים לך, הגנה? מה אתה עובד עליי? מה אתה מסתלבן? תראה איזה בחור טוב אני, חזאת לך 5. מה אני לא צריך את המוח? גנבת לך 5,000 שקל, מה אתה עובד עושה? אני אומר לך, אנחנו נהיה משוגעים, אנשים אומרים, איזה גברים? הורידו לי 3%. ממש גבר. אחי, אני אקח לך 10,000, אני אתן לך 5, תראה איזה גבר אני צריך, חבל לך על הזמן. תראה איזה בחור טוב אני, אתה לא תאמין. מה אתם מבלבלים את... אבל אנחנו נהיינים מעוותים, אנחנו מרוב טמאנו מרעות, באמת תשש כוחנו מצוות, נהיינו משוגעים. תפסיקו, חבר'ה, זה שקר. אנחנו צריכים לדעת, אם אני רוצה להצליח, דע לך, דרך של תורה זה דרך של תורה. לא יעזור לאף אחד שום דבר. תראו את הסיעות החרדיות שנמצאות בכנסת, הם פוליטיקאים, נכון. אבל אתם יודעים מה, אם היו פוליטיקאים לבד, בלי הדרכה, אוי ואבוי לנו. אבל הם פוליטיקאים שמאחוריהם עומדים גדולי תורה. הם לא יכולים להזיז את האצבע שלהם, בלי הוראה מהרב. מרן הרב עובדיה היה, מי שיכול להזיז את האצבע שלו, היום שיבדל לחיים טובים, הרב עובדיה איננו, שיבדל לחיים טובים, שלום כאן, מי שיכול להזיז את האצבע בלעדיו, שם בארגון שלהם, אצל אשכנזים, בדגל התורה, באגודה, הם יכולים לזוז בלי אדמור מגור, מה שהוא יגיד להם, בלי אדמור מבז, מה שיגיד להם, שום תזוזה. אתם דואגים לזה ודואגים לזה. הם דאגו לכל השכבות החלשות, תסתכלו מה שנעשה היום. הם דורסים. מה אתם חושבים שהם עושים רק לחרדים? לכולם הם מפינים, אנשים אליהם מלא חול. היום אנשים שיצבו להם מקללים את הרגע. אבל לתקן היום את מה שהם עשו, אותה ייקח שנים. הם כל יום מנצלים איך עוד להרוס ועוד להשחית. אבל עוד הפעם, לא מפיהם אנו חיים. בוטאי, מי שיעיב, נדמן דעיב, חייב מזונה. כל זה נעשה רק לנסות אותנו, להגביע אותנו. להתקרב לשם יתברך. להרים עיניים למעלה ולהגיד לו, אבינו מלכנו, אבינו אתה. אבינו מלכנו, אין לנו מלך אלא אתה. דע לך, אם אתה לא עוזר לי, אני מת. זה הרגע שהשם חכה לו. שתגיד, רק אתה יכול לעזור לי. שאנשים יאמינו בזה?
יכירו וידעו כל יושבי תבל, כי לכת לך קובך, תשבע כל לשון, לפניך השם אלוקינו יחוב ויפול ויוכל את השם ראתנו, קבלו כולם את מלכותיך, תמלוך אתה השם ובדיך, כל העולם מגיע רבותיי, מלכות השם מגיעים לשלווה, ולאיש תחת גפנו ותחת עינתו, לשלמות האחרונה שיכולה להיות. וצריכים לדעת, מלחמה! צריך להילחם. לא לוותר, קשה, אני ממשיך. לא לוותר, יש ניסיונות, יש בלבולים, תמשיך הלאה, דלך דווקא זה מה שמירים אותך. הרגעים הקשים, אב זו עמדה לי, מרב מסכת עירובין, אומרת שלמה המלך, אמר אב זו עמדה לי, מי עמד לי בעת צרות? איזה תורה? כל תורה? כל תורה עמדה לי, אבל התורה הכי גדולה שעמדה לי בצרתי זה אב זו, מה זה אב? תורה שלמדתי באף, בקושי, זה התורה רבותיי שמגינה עליך, התורה באה, כשמחו אומרת לו, ריבונו של עולם, אתה יודע? זה כשהיה לו קשה הוא בא ללמוד, זה שהיה לו קשה הוא בא לשיעור, זה שהיה לו קשה, הוא הלך והתפלל בבית הכנסת, הוא לא ויתר. הוא נלחם בשבילך, ריבונו של עולם. היה לו קשה, הוא היה באיזה מקום, האוכל לא היה כשר, והוא נלחם והוא לא אכל. היה קשה! בטח קשה. בטח קשה. אבל אני מוכן להקריב הכל למענך, ריבונו של עולם. אחים יקרים, זה העבודה שלנו. בפרט בימים הללו. אני חושב שאחד הדברים הכי נצרכים היום בדור הזה, זה הדברים הללו. שאדם יאמין בכוח שנתן לו הקדוש ברוך הוא. שאדם יאמין שהשם צילו על יד ימינו, כל צעד שאתה עושה, השם עושה שניים לקראתך, אל תפחד, לך קדימה, אל תירא כי איתך, אני נאום השם להצילך, אני איתך, אל תפחד מכלום, אל תפחד, צע קדימה, רבותיי, דעו לכם, כל כלי יוצר עלייך לא יצלח, וכל לשון תקום איתך למשפט תרשיעי, זאת נחלת עבדי אדוני וצדקתם מאיתי, נאום אדוני, זכרו את זה, זה המילים שאנחנו אומרים אחרי תקיעת שופר, אחרי תקיעת שופר אומרים את המילים הללו, מה? שופר שובר כל המסכים. מה זה שופר? צעקת הלב. אבא! זה השופר. אין קול, אין דיבור, אבל יש צרחה. לפעמים אתה מרגיש שאתה לא יכול לדבר, אבל אתה מרגיש כאילו מבפנים יש איזו צרחה שנשמעת עד לשמיים. וזה הצרחה הכי חזקה שיכולה להיות. החז"ל אומרים שיש שלוש דברים בעולם ששומעים הרעש שלהם לא נשמע, הוא נשמע מסוף העולם ועד סוף הבלבול. אז אתה לא שומע את זה כי זה מעל הדציבלים. מי זה? אישה שקורעת ללדת. צעקה שלה מסוף העולם ועד סופו. צעקה שנייה, זה צעקה בר מינן שאדם נפטר, צעקה של הנשמה, מסוף העולם ועד סופו. ועוד צעקה זה מי זה? זה הנחש שמשיל את עורו, צעקתו מסוף העולם ועד סופו. מרוב הגודל של זה לא שומעים את זה. תראו לכם רבותיי שצעקה שבא לבן אדם מבפנים, שהוא לא יכול להוציא את זה בפה שלו אפילו, וזה יוצא, כך כתוב בספרי חסידות, שזה מרמז השופר. כאן זה כלי, כל כלי יוצר עליך לא יצלח. נתת צעקה, כל כלי יוצר עליך, אף אחד לא יכול עליך. צעקת מבפנים לשם, די, אבא, תעזור לי, אני רוצה אותך. הלאה, אתה בפנים. אל תפחד מאף אחד. אל תראה כי איתך אני נאום השם להצליחה. בור עולם יהיה איתנו. וזכה אותנו רבותיי לעבוד אותו בשמחה, בטוב לבב, לא לפחד מקשיים, לדעת שהקשיים הם אלה שבונים אותנו. קשה לך, תמשיך הלאה. קשה לך גברת, התחנת לשמור צניעות, אבל צוחקים עליי. תמשיכי. אני אשאל אתכם שאלה רבותיי, אני הולך ברחוב. קיבלתי תיק ישן, מהווה, קרוע, בלוי. תיק ג'יימס בונד אנטיקה, כולו חלודה. אבל יש בפנים 12 מיליון דולר. שמעתם השבוע מישהו הרוויח 60 מיליון, 80 מיליון. כל המדינה, שמיים נטפו, תשאל, הרים נזולו. הוא שלח פעם ראשונה בחיים שלו, טור. הוא בכלל לא יודע איך זה נראה. אבא לשלושה ילדים, ברוך השם שיהיה לו שפע, למה לא? מגיע לו. שיהיה. מה אתה מקנה בו? שיהיה לו, משתמגיע שיקח. אבל רבותיי, כולם נבעלים, אני שואל אתכם, זה לא, הוא הולך עכשיו עם תיק. הוא הלך לזה, קיבל תיק. וכל התיק הרוע, וכולם צוחקים עליו בדרך, סעליך, איזה תיק, יא מגעיל, זרוק את התיק הזה. אתה זורק? יש פה מישהו שזורק? שזרוק את זה אצלי בבית, אם הוא יכול. אתה אומר, זרוק אצלי, אח שלי, יש לי פח טוב שם. מי זרוק? צחק על היד מחר, אח שלי, מחר נראה מי יצחק. אבל אתה תראה, אם זה אותו, אני בא לשכונה, אתה תמות. אתה תראה איזה בית אני מעמיד לך פה עם, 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 עם ג'קוזי ועם ברכות, בוא נראה מי יצחק. אני צחקתי, זוחק עכשיו כל הדרך אל הבנק אח שלי. אתה יכול לצחוק, אנשים רואים אותך, מה אתה דוס? בטח דוס, מה קרה לך? דוס משופר. מי אני? מה אתה? מי אני? מה אתה מברך? בטח מברך. זה שאני לא מברך עליך ברוך דן האמת, יא מדרוג. מה אתה מטומטם? מה אתה? אומר לי אם לברך את השם או לא, מה אתה רציני? אתם מבלים מהאנשים, רבותיי, תפסיקו עם הקשקושים. צריכים ללכת קדימה ישר, הולך בתום, הולך בטח. בור עולם יהיה איתנו, זכה לגאולה שלמה במהרה, אמן ואמן ואמן, חזקו ואמצו.